אם אין שום חיסרון, אז גם אין שינוי. אין רצון לעשות. אין רצון לא לעשות. גם אין שינוי. ואז בשפה שלנו אנחנו, מגדירים שאתה חוזר, זה נקרא לחזור לשכל. להגיד, אני היום רוצה ללמוד מחשבים, בסדר? ואם המחשבות קופצות לך בראש, רגע, אבל אולי אתה צריך לעבוד. זאת אומרת, נכון, אולי אני צריך לעבוד. ואתה בודק את זה, זה לא אומר שאתה לא בודק את ההיפוך. כאילו אם אתה רואה אש, אתה לא אומר מה אכפת לי להישרף, לא? אתה אומר, רגע, אולי נברח. אם אתה רואה משהו יותר טוב, אולי יש יותר טוב, אוקיי? אבל כשהמחשבות משגעות אותך, רגע, אבל זה לא מושלם, זאת אומרת, נכון, זה לא מושלם. מה אתה רוצה, שלמות? הנה, שם, אתה רואה, סתכל לשם, שם יש שלמות. זהו, שלמות, אין במקום אחר שלמות. מה? אתה רואה בזווית? רגע, לא, זה לא זווית. אתה רק הצבעת, לא, זה לא שלמות. רבי נחמן אמר, כדי לראות את השלמות, אתה צריך לעצום את העיניים. זה לא שאם תסתכל ככה, תראה. אתה רוצה שלמות? עצום את העיניים, סגור את האוזניים, תוריד את הידיים, תוריד זה, תוריד את הראש, הגעת לשלמות. זהו. אם יש משהו, אתה לא בשלמות. יש לי שאלה שקשורה לזה. כל דבר קשור לזה. נו. בעצם מה שאני הבנתי מהשיטה שאתה... בוא נראה כמה זה קשור לזה. אוקיי. כן, נו. בעצם מה שהבנתי מהשיטה, שתמצקת... כן, נו. זה שבעצם דרך השכל, דרך היפוכים, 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 אתה מבטל את השכל. ואז אין כרגע מחשבה על משהו ספציפי, ואני אומרת, אוקיי, בסדר, הכל טוב. לא, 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 זה אומר שפספסת. זה לא אין מחשבה על משהו ספציפי, אומר הכל טוב, לא, לא. אומר הכל טוב, זה אומר יש מחשבה על משהו ספציפי. אין מחשבה, זה אומר שאת לא יודעת שאת קיימת. טוב, אוקיי, הבנתי. ושאת לא יודעת שאת קיימת, אז נגמר. השאלה שלי, למה לא פשוט לעשות, כמו שאמרת, לעצום את העיניים, זה החיבור. למה לא לעשות רוורס? העיניים בדימוי של שכל, אוקיי. כן, למה לא לעשות רוורס, כמו שיטות שמציעות, שאומרות, שעולה לך מחשבה, אז בעצם היא הזדהות עם המחשבות. עזוב את המחשבות, את התוכן שלהם. זה גם שיטה. אלא לך צעד אחד אחר, תשאל מי חושב את המחשבות. אני מסכים איתך. זה לא יותר רעי. בוא נדבר על זה. ישיר. כי אני מתרגלת את זה. נכון. זה לא נסע בניסיון. זה לפי אושר. לא, בוא נדחף את זה פנימה. תראה, אם אני רוצה לדבר על זה הרבה, עושים נפרד. זה נדחף לאושר. זה שולי דיוק. למה שלא משנה? לא מכירה את אושר? אושר, מה זה משנה? מישהו. לא משנה, מישהו. טוב, השיטה אומרת, תהיה הצופה. עכשיו בוא נראה איך מתחבר הנושא של הצופה למה שדיברנו. אז זה עובד ככה, הצופה מוציא אותך החוצה מההזדהות, ואז ממילא יש לך פחות חוויה של טוב או רע. אם נגיד שורפים לך את הבית, אז אם זה בית של השכן שלך, ואתה שונא אותו, אתה אומר איזה טוב. אם זה בית שלך, אתה אומר איזה רע, נכון? ואם מדברים, אז אתה אומר, תגידי לי להיות בשקט. אתה יכול להגיד לי להיות בשקט? אוקיי. תבקשי, תבקשי, לא שמעו. עכשיו תסתכלי, אם שורפים לך את הבית, ואת אומר, אני רק צופה בזה, זה לא בית שלי, אפילו הגוף הזה הוא לא שלי, אני רק צופה בו, איפה זה לוקח? אז זה לוקח אותך לחוויה של ניטרלי, אוקיי? באופן יחסי אתה יותר ניטרלי, כי אם הבית לא שלי, הגוף לא שלי, החיים לא שלי, זה לא שלי, זה לא שלי, מה הגענו? לחוויה ניטרלית, לא טוב, לא רע. אבל זה עדיין לא שלמות, כי אתה עדיין מודע לזה, עדיין אתה רואה את זה, עדיין יש לך דעה על זה. אז את אומרת, תגיע למצב שלא יודע לך זה שום דעה. אבל אני, מה את אומרת? את אומרת, תהיה הצופה, נכון? לא. לא, מה את אומרת? אל תזדהה, רק תתבונן. לא. מה את אומרת? מה את כן אומרת? תתבונן, אם אתה רוצה להתבונן על משהו, אז במקום להתבונן על מה דעתי על זה שהבית שלי נשרף, לא בסדר, זה דוגמה לא. אני מסתכלת פנימה ואני שואלת את עצמי, מי את בכלל? אוקיי, ואז מה זה, איפה זה מוביל? במצבים מסוימים, השכל משתתק, השאלה משתתקת. למה? בגלל שהתבוננות היא, זה כמו מה שאמרת, אני חושבת. תראי, זה או שאת אומרת את מה שאני אומר במילים אחרות, זה או שאת אומרת את מה שאני אומר במילים אחרות, או שאת אומרת פחות מזה. חייב לא. לא, את יכול להיות שכשאת שואלת מי אני, תראי, כשאת לא יודעת מי את לא יכולה לחוות שום דבר. כאילו אם אני לא יודעת מי אני, אז איך אני יכולה לחוות שזה שלי? נכון, נכון. עכשיו, השאלה שלך מי אני, היא כאילו מביאה את כל המחשבה שלך פנימה, מי אני, וכשאת לא מוצאת תשובה לשאלה מי אני, אז אני לא יודעת אפילו מה קורה פה בכלל. אוקיי, זה כאילו מנתק אותך מה שקורה, ואת כאילו נמצאת במי אני. אני אפילו לא מחפשת את
לשאלה מי אני. בסדר, אבל... זה מין שאלה שלא... ומה חווים אז? כלום. אוקיי, בסדר. בסדר, עכשיו השאלה היא רק... בסדר, זה בסדר גמור. אז למה אני שואלה? מה השאלה שלי בעצם? כיוון שעוד יש לי עניינים בעולם הזה, מן הסתם, האם השיטה שבה אני עובדת היא לא מספיקה? האם כדאי לי עכשיו ללכת ולפרק מחשבות ולעשות היפוכים? האם יש משהו שהוא יותר מסובך? אז אני אגיד לך משהו, אז אני אגיד לך משהו. בספר פה דובר בעיקר על השאלה מי אני, או מה אני באמת רוצה. כאילו לך, ישר לראשון, מה אני באמת רוצה, או מה אני יודע. אבל זו שאלה מאוד מופשטת, אוקיי? השאלה היא זה כמה נקודות אחיזה יש לשאלה הזאת בחיי היום-יום שלך. כי השאלה מי אני, זו שאלה מאוד, נגיד שהיא עכשיו רעה לה עם העבודה, אז מי אני? לא יודעת, ואחרי חצי שנה היא כבר חזרה לעבודה. אין לזה משקל. כאילו זה לא, מה זה מי אני? מה מי אני? לא יודע מה זה. אם כן, אתה תרגלת את זה הרבה, והגעת באמת למצב, אז יש אחרי. אם השאלה מי אני משחררת, אתה יכול להיות. השאלה שמדברת עליה, היא נניח שרעה לה בעבודה, היא שואלת, למי רע בעבודה? זו השאלה הראשונה. רק את שואלת, בעצם מי זה? זה מה שאת שואלת? מי חושב? רגע, לכן היית צריך להגיד, השיטה שאני חושב שהיא זה. כי לא בטוח מה היא מתכוונת. השיטה שאני חושב שהיא מתכוונת. אוקיי. זאת אומרת, אתה חוקר בעצם דרך העני, ובסוף הרעיון הוא שאתה מגיע למצב שגם השאלה נעלמת. מי ש... אני מקווה שזו אותה שיטה, אני חושב שם במטאפורה של... בעזרת איזשהו עץ הופכים את הגחלים, ובסוף העץ בעצמו נשרע, וזהו, נשאר מישהו דבר. זה נכון? זאת השיטה? לא, אני מכירה את המטאפורה. בוא נסביר לכם, בוא ניקח... זה מעניין היוגה או מ... לא, נגיד מעצמה, נגיד שזה נבע מעצמה. בוא נסביר לכם, בוא אני אעשה קונטרסט למה שאתם אומרים, ואני אסביר לכם למה שאני אומר יותר טוב. אוקיי, מה אתם אומרים? אתם אומרים לך פנימה. שניכם, אז נגיד לך פנימה מי אני, כנס עוד יותר פנימה נעלם. אוקיי, עכשיו בוא נסביר למה זה לא מספיק טוב. למה זה לא מספיק טוב? כי זה או הכל או כלום. זהו אני לא יודע מי אני ואין בעיות, או אני יודע מי אני ואז כל הבעיות נופלות לי על הראש. אבל אין לך את האיזונים, אתה לא יכול לאזן. אתה לא יכול להגיד אני רוצה רק שני צעדים אחורה. נגיד שכלב נושך אותך, נגיד, בוא נגיד ניקח אותו. הוא לא יודע אם לעזוב את הלימודים או לא. רק הוא ישאל את עצמו מי אני, או ישאל את עצמו מה אני באמת רוצה, לא יודע, לא זה, נגמר. יצא החוצה לעולם, עוד פעם יושב לו על הראש הלימודים. אוקיי? זה בעצם הרעיון. אבל זאת לא אותה השאלה, מי אני ומה אני באמת רוצה. לא, זאת לא השאלה שהיא הלכה. לא, היא אמרה שהיא שואלת את עצמה מי אני, מי צופה, מה אני, זה מה שאני רוצה. מה זה אולי? זה אותו דבר, זה אותו דבר, זה אותו דבר. לא משנה, זה אותו דבר. לשאול מה זה אני, או מי זה אני, או למה זה אותו דבר, לא משנה. אני חושב לעשות פה שאחרי שהיא כבר יצאת פעם אחת מהעולם, שאתה חוזר אליו, היא כבר לא יהיה אותו דבר אף פעם. זאת הנחת היסוד של השיטה הזאת. ואז השאלה אם החזרה היא... אני רוצה להסביר עוד פעם. אני אסביר עוד פעם. כביכול פנימה? אני אסביר עוד פעם. תקשיבו עוד פעם. עוד פעם. בוא נגיד שיש אני, ויש לי חוויות. אוקיי, חוויות. עכשיו יש חוויות קרובות, כאב, זה, ויש חוויות של, לא יודע אם אני רוצה לעזוב את הלימודים או לא. עכשיו, החוויה, אם אני לא יודע, רוצה לעזוב את הלימודים או לא, אני נמצאת במרחק של קילומטר ממני. לא, במרחק, ומי אני זה מאוד פנימה. עכשיו, לשאול האם אני צריך לעזוב את הלימודים או לא, זו שאלה חיצונית. לשאול מי אני, מה אני, למה אני, לא משנה, שאלות פנימה. עכשיו, השאלות פנימה הן מאוד עוצמתיות. אם אתה מצליח להסתכל פנימה, כבר כל מה שבחוץ אתה לא רואה אותו. עצם זה שבכלל שאלת מי אני, לא משנה מה קרה, כבר אתה לא ראית מה קורה בחוץ. למה דווקא מי אני? מה משמעות החיים? למה אני קיים? לא בדיוק, זה שאלות של שכל. לא, זה לא משנה, אוקיי, אז אצלך מי אני, בסדר, אז אצלך מי אני, בסדר? מה לא משתנה בתוך? לא משנה, זה שאלות מאוד פנימיות, לשאול מה המשמעות, זה גם יכול להוציא אותך החוצה, כי אם אני לא יודעת מה המשמעות, אז אין שאלה. זה אותו דבר, לשאול, אם אני לא יודעת מה המשמעות, אז לא משנה, זה שאלות פנימיות, שאלות שכאילו שולחות לשורש. אבל מה החיסרון שלהם? החיסרון שלהם, שאם אתה לא שם, כל הצ... נגיד עכשיו אתה נמצא באמצע השואה. נגיד באמצע השואה. אז אני שואלתך, מי אני? אוקיי, אין בעיה. הנה אני, שואה. אין לך אמצע. אין לך אמצע, זה כאילו... אתה, כי מה שקורה, אם אתה נמצא, אפילו מהחוויות המעטות שלי היו במקומות האלה, אתה אחרי זה חוזר להתרחשות,
בחוויה אחרת. אתה מתנהל טוב יותר בלי... כי אתה עדיין חצי בחוץ. אני מוסיף עוד רובד, תביני. מה המשמעות של השאלה מי אני? זה בעצם להעביר אותך לניטרלי, אוקיי, להחוצה. אבל אני אומר, החוצה לא צריך להיות רק על ידי הטלת ספק בעני, ברצון, במהות, במשמעות. יש, הוא גם יכול להגיד, אני זה זה וזה וזה, ועדיין לשנות את החוויה ברמה חיצונית. הוא יכול לקחת צעד אחד אחורה, לא, אני אומר מבחינתי שיקח צעד אחד אחורה בשאלה מה אני יודע, הוא ישאל עצמו מה אני יודע, ובאמת הוא יראה שהוא לא יודע שום דבר, ואז בכלל נגמר הכל, אוקיי? לפני, כאילו הראשון, מה אני יודע? זהו, נגמר, אוקיי? זה הכי ראשון. הראשון של הראשון של הראשון, יודע משהו? לא יודע שום דבר, נגמר. אבל אני אומר, זה לא חייב להיות רק שם, פנימה. הוא יכול, נגיד שרע לו בלימודים, הוא לא חייב אפשר לברוח למי אני לצאת החוצה. הוא יכול לברוח צעד אחד אחורה בתחום שלו, הוא יכול להגיד, רגע, למה זה משנה אם אני לומד או לא? אני לא משנה. הוא לא חייב לברוח לאין זמן, אין מקום, אין תודעה, אין אישות, אין חוויה, אין כלום. יכול. עכשיו, אם זה לא יספק אותו, אם יהיה לו יותר רע, ואחר צעד אחד אחורה יותר, ואחר צעד אחד אחורה יותר, ואחר צעד אחד אחורה. עכשיו, זה נכון שככל, זה נכון, שככל שהוא יותר פעמים היה בחוץ בראשון, אז גם יותר קל לו לחזור צעד אחד אחורה בחיצוני. זאת אומרת, אם הוא כבר חווה מה אני יודע, לא יודע שום דבר, והוא כבר יצא החוצה, אז שיהיה לו בא בלימודים, יהיה לו הרבה יותר קל למצוא את ההיפוך ולצאת, ולחזור רק צעד אחד אחורה. כי אם הוא כבר הצליח להיות שם, אז הוא יכול לחזור את זה אחורה, מבינה? אבל אם בן אדם מתרגל רק את מי אני, את הדברים האלה, אז, אבל ביום יום אתה הולך לאיבוד. אתן לך דוגמה, נגיד בזוגיות לדוגמה, או במערכות יחסים, אוקיי? אתה יכול להגיד מי אני, מי אני, מי אני, אבל ברגע שאתה נמצא בזוגיות, אתה לא במי אני, אתה נמצא בזוגיות, נכון? ואז מה קורה? ואז אם קורה משהו, אז אתה לא מסתדר. למה אתה לא מסתדר? כי או שאתה במי אני, ואז אתה לא בזוגיות, או שאתה בזוגיות, ואז אתה בבעיה. אם אתה לא יודע לקחת צעד אחד אחורה ביחס לבעיה הספציפית, אז אתה הרבה פעמים מצומצם. נכון, רק כשאתה נדמה לי מדבר פה על פתרונות יחסיים כבר. נכון. זה כמו השאלה שלי בין הפסיכולוגיה. נכון, את צודקת, לא, נכון, את צודקת, את צודקת, אבל ככל שהוא יתרגל יותר את היחסים, הוא בסוף יגיע לראשון. אוקיי. אני אסביר את זה עוד פעם. נגיד לדוגמה שאת יש לך ספק בעבודה. אני לא יודעת אם זה טוב שאני עובדת או לא טוב, אוקיי? ואז תשאלי את עצמך, מה זה אני? מי זה אני? ונגיד שנעלם לך השאלה של העבודה. אבל מהמקום הזה את גם לא יכולה ללכת לעבוד. אז את הולכת לעבוד, ואת עכשיו צריכה להתרכז, והבוס שלך מדבר איתך. אז עכשיו לברוח למי אני, זה כאילו את לא מצליחה להתרכז בעבודה עם מי אני הזה, אוקיי? אז את צריכה פתרון שתוכלי להתרכז בעבודה בקצת אחורה. לא... את מבינה את זה? כן, מה את אומר? לפי השיטה שהדברת עליה, אחרי שהגעת ל... אני כבר יותר בטוח אחרי ששאלתי אותה. זה ששנינו עוברים גם עליה.